שלום חברים וברוכים הבאים למדריך לחיבור רצועת דופק לשעוני סונטו. במידה והחלטתם להשתמש ברצועת דופק, החיבור הוא פשוט, תעקבו אחריי ונעשה את כל מה שצריך. אתם תקבלו בחבילה רצועת דופק ואת החיישן. בתוך החיישן נמצאת בטריה וחשוב לוודא שהבטריה חדשה ותקינה. כמו כן, אנחנו נבצע תמיד בהחלפת הסוללה, נבצע איפוס של חיישן הדופק. ניקח את קצה המתכת של רצועת הדופק ונכניס אותו אל הנישה שבגב החיישן. נפתח את מכסה הסוללה ונשים את צד הפלוס של הבטריה כלפי הנחושת שבתוך החיישן ונלחץ את הבטריה כך פנימה אל תוך החיישן כ-10 שניות ולבסוף נהפוך חזרה את הבטריה כשהפלוס כלפינו או הפלוס בתוך המכסה ונסגור טוב טוב ונוודא אטימה. ניקח את הרצועה לידיים ונחבר את חיישן הדופק אליה, ככה שהמילה סונטו תהיה כלפינו ונוכל לקרוא את זה כמו שצריך משמאל לימין. טיפ חשוב, בסיום האימון אנחנו תמיד ננתק את החיישן לפחות בצד אחד או בשני הצדדים ונשטוף את הרצועה טוב טוב. כמו כן, לפני שאנחנו נשים את הרצועה על הגוף, לפני תחילת האימון, גם כן נשטוף אותה ונרטיב טוב טוב בעיקר את האזור של הפדים. כעת נלבש את הרצועה על הגוף וניקח את השעון בידיים להמשך החיבור. לאחר שהרטבנו את הרצועה כמו שצריך ולבשנו אותה, לקחנו את השעון בידיים וכעת אנחנו נעלה אל ההגדרות. ניכנס ל-Settings, Connectivity, נרד ל-Per Sensor, נאשר, נבחר ב-Per HR Sensor, השעון יודיע לנו, אנא הרטיבו את הרצועה, אנחנו נאשר. כמובן ששמנו כבר את הרצועה, נאשר שוב. וכעת השעון יחפש את הרצועה. ובסיום השעון יראה לנו וי ירוק ושהכל מחובר. נוכל לוודא את זה על ידי ירידה ל-Paired Devices. ואז נוכל לראות שמלבד הטלפון גם ה-HR Sensor מחובר. בואו נראה איך זה נראה בתחילת האימון, נחזור חזרה לשעה, נעלה לאקסרסייז, ולאחר שנבחר את האימון, אנחנו נראה סימן של הלב עם הרצועה והדופק שלנו. כעת הכל מחובר ומוכן לתחילת האימון, אתם כמובן תלחצו על סטארט לתחילת האימון. אתם מוזמנים ליהנות משאר המדריכים שלנו באתר דוגית וכמובן גם בערוץ היוטיוב שלנו. תודה.